החלום שחלמתי אתמול בלילה. וואו, רינת, זה ממש יפה. תודה רבה, מתוק שלי. רינת, מי זה שמחייך בשמיים? זה? זה הירח. הירח? הירח מאיר בלילה, ולידו נמצאים כל הכוכבים. הוא מסתכל עלינו מלמעלה, ויש לו גם עוד שם. קוראים לו גם לבנה. ולמי הוא מחייך, רינת? הוא מחייך אליי. וגם לכל הפרחים שפרחו בגן. איזה פרח יפה. וסגול. קוראים לו יקינטון. יקינטון, כמה שאתה יפה. רינת, היקינטון דומה לפעמון. נכון, זה גם חרוז. יקינטון, פעמון. נכון. היקינטון הוא פרח נוי יפהפה. ובגלל זה הירח מסתכל עליו ומחייך. נכון מאוד. שמחה גדולה מאוד תהיה בגן.